שקט, אני אגרום אותו. סמו, שלוש, שתיים, אחד, אקשן. לא, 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 לא. אוי, ויזמיר, יש כאן תינוק נטוש. ניקח אותו לזאבים, אולי הם יסכימו לגדל אותו. שלום זאבים. פאק, איזה חמוד! מצאתי אותו ביער. הוא היה לבד ועזוף. אתם תסכימו לגדל אותו? טוב! אח, לגדל אותו! יש, מעולה, תודה. רגע! איך הוא מגדל את זה? רגע, יש כתובה בפלייזר על זה, שנייה. תן לו אוכל, כן, תוסיפי מלח. אוכל? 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 אני גדול וחזק עכשיו! וואי! אני יכול לעשות הכל! איך עבר הזמן? לא! אין, איך עבר הזמן, יו! אנחנו נלך לכפר של בני האדם. הכפר של בני האדם? אבל לא מגיע שם אף אחד. שם מקומך, אתה בן אדם. מה? עלו זאב? מה אבל, הרי גודלתי על זה זאבים. אתה מאומץ. באמת? צער לנו. בגלל זה אני מוסר כמוכם. מוגלי, אנחנו הולכים עכשיו לכפר של בני האדם. אני לא מאמין שאנחנו הולכים לשם, אני לא רוצה ללכת לשם, אני לא מכיר שם אף אחד. אז תהיו אותי בשקט. אוי, לא! איבדתי אותו! איפה מוגלי? וואה, טוב. מה זה? מי אתה? מה אתה עושה? בוא אדם! מה? מה? אתה לא רוצה לנצלו, אתה מנסה לעגור בשביל החורף. אתה מה? אתה מנסה לעגור משהו בשביל החורף? אני מנסה לעגור שום מה לחורף, אל תפריע. אתה נגעת מספיק כבר. אתה באמת חושב? כן. נפלת דווקא. תחפום לך. מוגלי. חפש את הדוב כשאתה באזור, כן? מה זאת אומרת? תשמע, אני פה בבאסה, כרגע ברחתי מהחבר כביכול הכי טוב שלי. יש לך איזה דרך שאתה אולי יכול לעזור לי? לא יודע, אני נעבוד פה. אוקיי. אתה רואה? אני מסודר. נראה ככה. אתה רוצה להיות כמוני? תתחיל. אחרי, אתה כבר נראה כמו דובי קטן. אוקיי. אתה צריך לאכול הרבה. אוקיי. כשמגרד לך להתגרד. כשמסריח לך אתה לוקח את זה טיפה. זה ככה כדי שהדובות, אתה יודע על מה אני מדבר? אוקיי. ולשיר. לשיר? לשיר. מה נשאר? לשיר. את מה? לשיר. איזה שיר? תמיד רק את הדוב שבאמת נחוץ לדוב. הבנת? תמיד רק את הדוב? כן. נחוץ לדוב? דוב צריך דוב. דוב צריך דוב? דוב צריך דוב. דוב זה דוב? חפש תמיד רק את הדוב שבאמת נחוץ לדוב שלח את החלקות שבחיים דוב!
מוזר דיבור. אז, מוגלי, שיתפת אותך לפעול מסיבה מסיימת, אתה יודע. אנחנו הקופים. חייב בננה. לא, זה בסדר, תודה. חייב דו בננה, אין לי עוד אחד. אבל בסדר. אנחנו הקופים. מאוד מקנים בחיי בני האדם. אתה בן אדם, אתה חזק, אתה שרירי. גדלת בכפרי בני האדם. אני צריך ממך משהו, צריך ממך. מה אתה יכול לתת? תגיד, תגיד. העניין שאני... אני לא גדלתי בכלל. עזוב את זה, עזוב עכשיו גדלת משהו. אני רוצה שתעשה בשבילי משהו. אנחנו מקפים בלילות קר. אנחנו צריכים את האש. תגיד לי איך מייצרים את האש. עכשיו תגיד לי, איך מייצרים את האש? אני לא יודע איך מייצרים את האש. מה אתה יודע איך מייצרים את האש? בגירה. לוי! בגירה! בגירה! בנו! מוגלי? לוי! היי. באנו להילחם! להילחם? הילד נשאר אצלי. לא, הוא לא, הוא הולך איתנו. אנחנו שתי גברים בלי חולצה, אני אראה אתכם. איפה בוא, לא יהיה בקופית! מה זה עושה? עזבי, תני לי לטפל בזה. אוי, לא, בנו עושה את שיטת הסומו שלו! אני מחוצר. מהר, בגירה, קח אותי מפה. די, אני דיבר, ביי. בלו? מה זה? אני לא בנוי לפעילות גופנית. כן, זה היה גדול. מוגלי, אנחנו גם מדברים עכשיו, שב בצד שלי. אני חייב לשתף אותך במשהו מהלב. הוא לא בטוח כאן. אני די חושב שאתה צודק. יש כאן נמרים ונחשים ואנשים שרוצים לטרוף אותו. ודבורים שלא נותנים לי לאכול דבש, מלא דברים מסוכנים. נכון, מקומו בכפר בני אדם. מה? את רוצה שאני אגיד לו את זה? מה בכפר בני אדם? חשבתי שאתם חברים שלי. אתה גור אדם, תסתכל על עצמך. תסתכל על עצמך. הסתכלתי! אתה בן אדם, מוגלי. בן אדם! מקומי פה בג'ונגל! מוגלי. יש לי חולף על הראש. מה זה, מי אתם? אנחנו על השרים. מה אתם עושים פה? ג'ונגל, אתה יודע. נשארים. זהו? זה מה שאתם עושים? קצת תואמים. מה עושים עכשיו? אני לא יודע. מה עושים עכשיו? יש לי רעיון. בוא נלך על ג'ונגל. תמיד זה מעניין שם. קורה שם דברים מעניינים. היית מת, גם שם הכל מת כמו אחפו. זה מה שהיית רוצה. מצחיק מאוד. רגע, אז מה עושים עכשיו? אני לא יודע, מה עושים עכשיו? תמיד אני שואל מה עושים עכשיו, אז אתה אומר לא יודע מה עושים עכשיו, אני שוב שואל מה עושים עכשיו. אז מה עושים עכשיו? וואי, אתם שרים האלה פשוט מוזרים פחד. מוגלי. מה זה, מי אתה? אני של חנה נמר. מה אתה עושה פה? אני באתי לאכול אותך. מה? להיות כנים. למה? אתה יודע, רעבים בזה, אתה בן אדם, אני נמר, אני אמור לאכול אותך, אתה אמור לצוד אותי, ו... גם שאני אוכל אותך קודם, שאני לא... הגיוני. כן. אוי, לא! לא! אוי, לא! הפחד הכי גדול של... אש! יופי! הפתרון מושלם! קבל את אש אחד! מה זה? מי את? מה? את בת אדם? כן, אני בנה. מי מאוד? היי, אני מוגלי. היי מוגלי. אתה נכון? כן, קצת. מה, אתה גם בן אדם, למה אתה לבוש ככה? למה אתה נראה ככה? אני באתי מהג'ונגל, אני אף פעם לא הייתי עם בני אדם אחרים עד עכשיו. מה, אני גרה בכפר מלא בבני אדם. באמת? מלא אלפים. זה כפר בני אדם שכולם מדברים עליו. בדיוק, רוצה לבוא אליו? כן, אני אשמח. בואי איתי. יש גם פיצה. כן, יש פיצה. בוא. Ну, здесь как раз...